ואת הטבע, ואת כמובן ההתקדמות שלו באופן ציוויליזטורי. אנחנו יודעים שבתחילת ההיסטוריה, לפני שהיה את ההומו ספיאנס, היה לנו הומו איבליס, שהוא היה הראשון שהשתמש במכשירים. אני לא יודע אם אתם רואים את הסרטים האלה הנפלאים על שימפנזים וגורילות, שאנחנו מגלים לאחרונה שגם הם משתמשים במכשירים, לוקחים מקל, דוחפים אותו לתוך חור של גזע חלול כדי שנמלים יצאו. זה אינדיקציה פנטסטית לאינטליגנציה שהיא גבוהה בהרבה משאר היונקים, או שימפנזה שלוקחת אבן ומנפצת אגוזים, ואחר כך היא גם מעבירה את האבן הזו לחברה שלה, שגם היא תוכל לנפץ אגוזים. אלה הרגעים שבהם כשיש מכשירים, כשיש אגודל שאיתו אפשר להשתמש, כן? במכשירים, אלה הרגעים שבאמת מתחילים לתפוס, האדם מתחיל לתפוס יתרון משמעותי על כל היצורים שנמצאים מסביבו, בזכות האינטליגנציה. בבקשה, רצית לשאול משהו? כן, את האמת עכשיו גילו משהו מאוד חדש על השימפנזים, גילו אחת שצדה בעזרת חנית. צדה בעזרת חנית, שזה לאט לאט אנחנו מגלים שכמה קופי אדם ממש משתמשים במכשירים. אז זה תחילתה של הדרך, ההומו איבליס משתמש במכשירים. אש זה קצת יותר מאוחר, בערך 1.5 מיליון שנים. ביגוד זה 100,000 שנים לפני הספירה, זה הערכה. ביות של חיות, שהוא מאוד משמעותי, בטח למוצא המינים של דרווין, כשהוא מסתכל על זה, אבל הרעיון של ביות ורבייה של חיות מתחיל מאוד מוקדם. ברגע שהאדם מביית חיה, הוא גם מבין שהוא יכול לשלוט בחלקים מהטבע. כשהוא מביית חיה, זה אולי הפעם הראשונה שהוא אומר, אני פה האדון של הטבע הזה. כדרות, מאוד חשוב כדרות, מדוע? לשבור דברים. לשמור על דברים. לשמור על דברים זה נכון, לאחסון, אבל כדרות חשובה גם לבישול. פעם ראשונה שאפשר לבשל זה כשיש לנו כדרות, וזה כשמבשלים, מבשלים דברים שלא צדים, אלא דברים שמאחסנים. זה פחות או יותר העידן של המהפכה החקלאית. חץ וקשת, נחושת, מחרשה, 8,000, הגלגל בערך 4,000 לפני הספירה, הכתב 3,500 לפני הספירה. רוב הדברים האלה אגב קורים פה באזור של המזרח התיכון, בעיקר פה ולא במקומות אחרים. ערד, מרכבה, ברזל 1,500 לפני הספירה, המישור השיפועי 1,400 לפני הספירה. תשאלו איך אנחנו מייצרים, בונים את הפירמידות. הזכוכית, כן, שזה אולי אחת המלאכות והטכנולוגיות הראשונות שאנחנו מזהים של ייצור של חומר ושליטה בצורה שלו, זה 500 לפני הספירה. בליסטרה, כמו שאמרתי, עם הרומאים, הפרסה 300 לפני הספירה, והאוכף במאות הראשונות לספירה. תראו שכל הכלים האלה, התפקיד שלהם היא לשלוט באיזשהו משהו שמייצר או מייצג כוחות של טבע. האדם לאורך ההיסטוריה הולך ודוחף להשתלטות על כוחות הטבע. דיברנו על המהפכה החקלאית העתיקה, אבל הייתה גם מהפכה חקלאית בימי הביניים. המהפכה החקלאית של המוסלמים. המוסלמים, בניגוד למה שחושבים, ובשונה מהיוונים, היו אשפים בלהקים ולבנות מכונות. הם בעיקר, בניית המכונות הייתה קשורה בחקלאות ובהשקיה. אנחנו רואים פה דוגמה למשל למשאבה שפועלת על פי כוחות הידראוליים של זרם של נהר, שהיא מעבירה מים מצד לצד, אבל לא רק זה, הם פיתחו טכנולוגיות של השקיה משמעותיות. כנראה שזה חלק מאותה מסורת של ידיעה, של פרקטיקות, של טכנולוגיה שהייתה קיימת כבר במצרים לאורך הרבה מאוד שנים, אבל זה הלך והתפתח בתקופה הזו. הם מקימים תחנות של רוח ומים, הם הראשונים שמקימים פה באגן הים התיכון מפעלים לייצור נייר. תזכרו שנייר ייצרו אותו, זו טכנולוגיה סינית, ששבוי מוסלמי, שבוי סיני שנשבע בידי המוסלמים, מעביר להם פחות או יותר את הידיעה של איך מייצרים נייר. המוסלמים מיד מתחילים לייצר נייר. נייר זה דבר מאוד משמעותי, מאוד משמעותי מבחינת האופן שבו הוא משנה את החברה, כי אם עד עכשיו כתבתם על פפירוסים, ופפירוסים הם מאוד מעטים, כן, והיחידים שיכולים לקרוא את הפפירוסים זה כהנים בחוגים מאוד מצומצמים, פתאום יש לנו מדיום חדש שאפשר לכתוב עליו, נייר, אמנם בכתב יד, כתבי יד, אבל אפשר לכתוב הרבה יותר אנשים יכולים לקרוא, הרבה יותר אנשים יכולים להיחשף לידע, וזה מה שהאימפריה המוסלמית עושה למעשה. היא לא רק מגבירה את האפשרות
באמצעות המדיום לקריאה של טקסטים כאלה ואחרים, היא גם, כמו שראינו ברעיונות של המוסדות, הם גם באופן חינוכי רוצים שכולם ילמדו ערבית כדי שיקראו את הקוראן. הנייר והשאיפה הזו דוחפת בצורה מאוד משמעותית את הציביליזציה ואת הכתב בכלל לכיוונים חדשים, ואת כמובן ביאור האי-ליטרציה, האי-קרוא וכתוב. והאצטרולב. אנחנו חושבים שהאצטרולב הוא למעשה כלי, מכשיר, שכבר היוונים השתמשו בו, אבל הערבים לבטח מזוהים איתו יותר מכולם, והם גם אלה שמצליחים להפוך אותו למכונה מאוד מרשימה ומשמעותית בשביל אסטרונומים במהלך תחילת העת החדשה. המהפכה המכנית של ימי הביניים באירופה, שהיא קצת יותר מאוחרת, לא בהרבה אגב, וחשוב להבין שהשאלה, הערה קטנה לגבי היסטוריה כלכלית, מדוע מתחוללת מהפכה חקלאית, מכנית באירופה, מכיוון שסדרי השלטון הכלכליים הולכים ומשתנים לקראת סוף ימי הביניים, כן, זה כבר לא אותה עבודה רגילה שאנחנו מכירים, שבאים עיקרים ועובדים את האדמה עם כלים מאוד פשוטים ומנסים לייצר תוצרת שהם אוכלים אותה, ואחרי זה בא הלורד שלהם ולוקח את העודפים של אותה תוצרת. בגלל משברים דמוגרפיים, בעיקר בגלל אחרי המגפה השחורה, האפשרות, הצמצום המשמעותי של הדמוגרפיה, הוריד כמובן בצורה משמעותית גם את התפוקה של התוצרת החקלאית, והדרך היחידה לגשר על הפערים האלה הייתה באמצעים טכנולוגיים חדשים. בגלל זה האירופים, אחרי המגפה השחורה, מתחילים לפתח הרבה מאוד מכונות, מכשירים, שאיתם הם מצליחים במערב אירופה להגדיל בצורה משמעותית את הייצור החקלאי. אז יש להם גם תחנות מים וגם תחנות רוח שקשורות בזה. יש להם את הנייר שהם מקבלים אותו לראשונה מהמוסלמים, בערך במאה ה-11-12, המקום הראשון שיש בו מפעל לנייר באירופה, זה נמצא באמלפי, דרומית לנפולי. מי שהיה באמלפי, זה אחת מהעיירות הכי קסומות שיש בדרום איטליה. יש שם גם מוזיאון הנייר הראשון באירופה. מוסלמים כנראה מצפון אפריקה, מאזור טוניס ואלג'יר, שהגיעו לאזורים האלה. סיציליה הייתה תקופה מאוד ארוכה בשליטה מוסלמית. הרעיונות האלה והטכנולוגיה זולגים צפונה ומגיעים לאיטליה, ומשם לכל רחבי אירופה, והאירופאים גם כן לראשונה יכולים לקרוא בצורה מסיבית טקסטים בזכות הנייר ולא פפירוסים כמו שהם עשו עד לרגע הזה. אבל הנוצרים או האירופאים יש להם שלושה דברים חדשים משמעותיים. אבק השריפה הם לא המציאו אותו, וכידוע לכם זה זיקוקים של הסינים, אבל הם הראשונים שמבינים את השימוש האפשרי שלו במלחמות. אז הם לבטח לקחו את אבק השריפה והפכו אותו לסוג של כלי שעד היום כולנו משתמשים בו על מנת להרוג. הסינים לא חשבו על להרוג עם זיקוקים. שניים, הסיפור של הדפוס. אנחנו יודעים שהייתה ליטוגרפיה בסין, אבל לראשונה האירופאים הם אלה שמצליחים לפתח מכונות דפוס. מכונות הדפוס האלה מבוססות על movable types, אותיות שניתן להזיז אותם בכל פעם מחדש לבנות לוח במקום החריטה על גבי לוח של עץ, שזה עושה את העבודה להרבה יותר מסובכת. מכיוון שכך אפשר לייצר טקסטים בצורה הרבה יותר מסיבית, וזה מה שהאירופאים עושים. גם בתחום של אבק השריפה וגם בתחום של הדפוס הם הרבה יותר יעילים כשהם רואים את הטכנולוגיה הזו. אבל בדבר אחד הם לבטח הראשונים, וזה שעונים. כן? הם הראשונים שמייצרים, ממציאים שעונים מכניים. היו בעבר שעוני חול, היו בעבר שעוני מים, היו שעוני שמש, כמו שתיארנו, הם היו קיימים כמעט מהתקופה היוונית, לבטח אצל המוסלמים אלה השעונים שהיו, אבל כשהשעון המכני מופיע, זו באמת מהפכה. כן? היא מהפכה לא רק במובן של מדידת הזמן, אנחנו נתעכב על זה כשנגיע לשעונים, אלא המהפכה בעיקר באופן שבו האדם תופס את עצמו ביחס לזמן וליקום כולו. אנחנו רואים פה מכשירים לשחזור העולם מהתקופה של תחילת העת החדשה. יש לנו פה את הפרפטיום מובילה של וילאר דה אונקור, שזה במאה ה-13 בערך. הרעיון שאפשר לייצר משהו שאם אנחנו נכניס אותו לתנועה הוא ינוע לנצח. כן? מכונה כזו. האם יש מכונה שאם אנחנו פשוט ניתן לה את הפוש הקטן, כמו שאפשר להגיד, נתנו את הפוש הקטן לתנועה של הכוכבים בשמיים, והנה הם מסתובבים בצורה טבעית ונצחית בתנועה מעגלית.
האם אפשר לעשות את הדבר הזה, בדיוק הדבר הזה עם מכונה? אז רעיונות כאלה מתחילים לצמוח, ומכאן גם באים הרעיונות של האוטומטות. כן? זה מתחיל להתפתח במאות ה-17-18, איך אנחנו מייצרים מכונות אוטומטיות. וזה בא במקביל כמובן להתפתחות הטכנולוגיה של השעון. מכשירים אחרים שמשחזרים את העולם, את היקום, גלובוסים דיברנו עליהם בשיעור על הקרטוגרפיה, אבל ארמילריז, תראו את הארמילריז האלה, כן? שזה פחות או יותר מכשיר שאיתו אפשר, הוא מתאר את מבנה היקום, כידוע לכם זהו יקום מאוד סגור, מאוד קטן יחסית למה שאנחנו יודעים היום, והעיגולים האלה למעשה מתארים את הספרות השונות, ספירה של כוכבי השבט, אחרי זה הספירות השונות של כוכבי הלכת, כשבמרכז יש את כדור הארץ. מדוע מכשיר כזה הוא חשוב? כן, מעבר לעניין של מפגן כוח, שכל אחד רצה להראות שהוא בעניינים, היה לו מכשיר כזה בבית, גם לי יש אחד כזה, כן? אבל הסיבה המדעית לכך היא שהגיעו לרמת מיומנות כזו, שניתן היה באמצעות טבלאות אסטרונומיות למקם רק כוכב אחד, לדעת, לתצפת על כוכב אחד, לדעת את מיקומו, למקם אותו על הארמילרי, ולהזיז לפי הטבלאות האסטרונומיות את כל הכוכבים האחרים בתנועה היחסית שלהם לאותו כוכב, וככה לסדר את תנועת הכוכבים. אפשר היה לבוא ולהגיד, הנה, תראו איך הכוכבים ממוקמים עכשיו ביקום, ואנחנו, החשוב מכל, מתבוננים על היקום הזה מבחוץ. הוא חיצוני לנו, אנחנו מנסים להבין אותו כסוג של אובייקט. האדם לא עשה את זה קודם. הוא תמיד תפס את היקום מבפנים. וכשאתה מסתכל על היקום מבחוץ, ואתה גם מפעיל את היקום בצורה כזו מכנית, אתה מתחיל להעלות רעיונות שייתכן וכל היקום הזה הוא סוג של מכונה שעובדת היטב. הרי אם אני יכול למקם כוכב אחד, ואחר כך באמצעות נתונים את מיקומם היחסי של הכוכבים האחרים, הנה אני שולט כמעט ביקום. חלק גדול אגב מהתמונות של שליטים בתקופה ההיא, למשל יש תמונה מפורסמת של רישיליה, כן, השליט האבסולוטי של הקרדינל של צרפת, של המדינה האבסולוטית, שהוא נשען על גלובוס ככה. כולם נשענים על גלובוס, גם כפי שציינתי בשיעור שעבר, צ'רלי צ'פלין בדיקטטור הגדול, שהוא מנסה לחקות את היטלר. האסטרולאב, תראו איזה מערכת מתוחכמת של דיסקיות על גבי דיסקיות, שמייצגות, וזה מאוד דומה מבחינת העיקרון לארמילרי, שאנחנו נצליח למקם כוכב אחד, ואחריו נוכל למקם את שאר הספרות ושאר הכוכבים. יש לנו לוח עגול, כן, שיש לו, הוא מחוייל בזוויות, ומתחתיו יש לו זרוע מסתובבת שמחוברת למרכז שלו, זו הזרוע הזו, שאיתה אנחנו עושים את המדידה של הכוכב ביחס, כן, להורייזון, כי מחזיקים את זה ככה עם שרשרת, לא מחזיקים את זה ביד, כמו שמחזיקים את הקוואדרנט נחזיק ביד, בגלל זה המדידות יהיו בעייתיות. פה יחזיקו את זה כמו מטוטלת, עד שהוא יהיה מאוזן, ואז יכוונו וינסו לראות. אנחנו יודעים שהוא מאוזן, כן, ביחס לאופק, ולפי התנועה של הזרוע הזו, אנחנו נוכל למדוד, נגיד, אם אני רואה את ונוס, למדוד את המיקום של ונוס, ולפי זה להתחיל לגזור את המיקומים של הכוכבים האחרים. זה הפך להיות כלי ניווט משמעותי ביותר לאנשים בתקופה הזו. הם יכלו לגלות באמצעותו את מיקומם של שאר כוכבי הלכת, מזה לגזור את המיקום שלהם, וכמובן להפוך את הטכנולוגיה הזו לטכנולוגיה שהיא הרבה יותר שימושית וחורגת מהחוגים של האסטרונומים לחוגים שימושיים יותר, כמו למשל בים. אבל בואו נתעכב על השעון. האסטרולאב, ראינו, זה המוסלמים, הם נותנים את זה לאירופה, הרבה מאוד אירופאים משתמשים בזה עד לרגעים שבהם הגלובוסים והמצפנים תופסים מקום הרבה יותר משמעותי מהאסטרולאב, שהוא מאבד מהאיכות שלו. אבל לפני שמופיעים המצפנים, יש לנו את הדבר הזה, את השעון. מה זה שעון, תגידו? שעון מכני. אין לכם שעונים מכניים, אני מניח, סליחה, לך יש שעון? כן, אני רואה אותו, מכני. יפה, טוב, זה לא דיגיטלי. מה זה שעון מכני? מה זה שעון? גם לך יש שעון. לא. כן, היום הרבה מאוד אנשים יש להם שעונים, לא שחלילה אני מתוך הפגנה של לג'רי, כן? זה סוג דומה להפגנת כוח שראינו עם הגלובוסים. הרי כולם מחזיקים שעון כסוג של תכשיט.
אבל פעם שעונים קודם כל היו על היד, היו זה הרבה יותר מאוחר, אבל השעונים היה להם תפקיד גם חברתי, והייתה להם השפעה פילוסופית מרחיקת לכת. מה שעונים עושים? שעונים מכניים. בואו נחשוב רגע על שעונים של מים ושעונים של חול כדי לראות את ההבדל הגדול. שעון של חול אתם מכירים, אני לוקח ואני רוצה למדוד את זמן השיעור הזה, כן? ואני אשים פה את השעון של חול ואני אשים את חווה ממונה על שעון החול ואני אומר לה, חווה כל פעם שהחול נגמר תסובבי, נספור כמה פעמים החול רץ מצד לצד ונדע את אורכו של השיעור. עכשיו זה מדידה של אורך סגמנטי לגמרי, שהוא מקוטע מרצף הזמן, נכון? אנחנו יודעים שהשיעור הזה נערך כך וכך, אבל אין לנו מושג לגבי הזמן של השיעור הזה ביחס לזמנים שקדמו לו, או ביחס לזמנים שאחריו. שעון מים מאוד דומה, כן? למרות ששעון מים הוא איטי יותר, הוא יכול לספור זמן יותר ארוך, אבל הוא לא מודד לנו את הזמן בצורה רציפה. מה עושה שעון מכני? נותן מערכת של יחידות בזמן. הוא נותן יחידות בזמן, אבל איזה זמן אנחנו מודדים? ראינו שעם שעון החול אנחנו מודדים את הזמן של השיעור. השעון המכני מכוון לזמן של מי? של מי? של ההווה. של מי? היום. של היום. חשבתי שאתה אומר משהו אחר, אוקיי. הוא נותן פרופורציה, כאילו אתה מציב את עצמך בתוך... לזמן של מי הוא מודד השעון? תהיו קצת גרנדיוזיים אתם עם הצניעות שלכם. את הזמן של מי הוא מודד? את הזמן של מי הוא מודד? את הזמן של אלוהים הוא מודד. הוא מכניס את עצמו לרצף של הזמן שזורם מבריאת העולם ועד סופו. פתאום לראשונה האדם מבין שהוא יכול למדוד את הזמן בתוך רצף שקיים הרבה מעבר למציאות. זהו זמן שלא קשור בכלל במעשים שלנו. הוא זורם מאליו. הוא בכלל לא תלוי במעשים שלנו, ואיננו מודדים סגמנטים של מעשים. אנחנו מכניסים את המעשים שלנו כסגמנטים לתוך הזמן הרציף הזה. פתאום שעונים שלאורך זמן יכולים למדוד את השעה, הם למעשה מודדים זמן אחר לגמרי שהאדם לא הכיר אותו. יש הרבה מאוד כתיבה על שעונים אגב, ואנחנו יודעים שרק מסוף המאה ה-13 יש לנו שעונים מכניים, כן, שפועלים על בסיס של משקל בהתחלה, זה לא מטוטלת, אלא משקולת שהיא מותחת קפיץ, והיא פשוט, הקפיץ הזה הולך ומשתחרר, עד שבסוף שוב מותחים את המשקולת. אם תלכו למשל לאזורים בגרמניה או בשוויץ, עדיין תוכלי לקנות שעונים כאלה. יש שעוני משקולת, מכניים, או אין שעונים מכניים כמעט היום, אבל שם באזורים האלה של היער השחור ושוויץ, עדיין מוכרים שעונים מן הסוג הזה. והרבה יותר מאוחר מופיע שעון המטוטלת. עכשיו, מה הזמן עושה לתרבות? ראינו התפיסה של האדם, הוא מבין שהוא ברצף. הוא נמצא ברצף של זמן, מתחילת היקום ועד סופו. מה זה עושה לתרבות שלנו זמן? כן, בבקשה. אולי זה הופך את הזמן למשהו יקר יותר, שכאילו אז אין הגדרה מסוימת לזמן. אם אתה רוצה לפגוש מישהו, אז אני אפגוש אותך ביום הזה. אבל תנסי לנסח את זה עכשיו אחרת, לא זמן יקר יותר. מה אנחנו עושים עם זמן? מסדר יותר לחיים. מצוין, הייתי אומר, במקום מסדר, השעונים ממשטרים את חיינו. הם לראשונה יצרו את האפשרות של משטור, שאנחנו חיים תחת איזשהו משטר פנימי של הספק של זמן. וכך יש כאלה שטוענים, בזכות זה גם צמחו הרעיונות למען דיוק. כשיש שעונים, כן, זוכרים שאמרנו, יהיו שעונים תמיד במקומות, טענות לדיוק יהיו תמיד במקומות שמשתמשים במכשירים חדשים, אבל השעונים הם הראשונים שמתחילים להביא את הטענות לדיוק. אנחנו צריכים להיות מאוד מדויקים בזמן, מאוד מדויקים במדידה שלנו של תנועת הכוכב. זה כבר לא אותה מדידה שראינו, שאני יושב ואומר, הכוכב בלילה הופיע בזווית הזו, ואני עושה את הרישום בטבלה האסטרונומית. עכשיו הם ייתנו פירוט הרבה הרבה יותר קפדני. היכן הוא היה בשעה הזו ובשעה הזו, וירדו לדקות, וירדו גם פחות מזה. ישנו ספר נפלא שיצא לפני
כ4 שנים של חוקרת אימנה קנלס, שהיא כתבה ספר על עשירית השנייה. כן? היא טענה שזו הפכה להיות יחידת הזמן הכי קטנה ומוסכמת על כל המדענים, מייצרי המכשירים והפילוסופים, שאפילו אמרו שזהו הרגע, זה סגמנט הזמן של ההבנה שלנו. כי עשו ניסויים פסיכולוגיים של פעולה וריאקציה ותגובה, לראות תוך כמה זמן אדם מגיב. אמרו עשירית השנייה, זה הזמן שבו רעיון בא. פתאום אנחנו מודדים בסוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, אפילו את מהירות המחשבה שלנו. זה מה ששעונים עושים, הם הפכו את העולם לגמרי. ישנו היסטוריון שהלך לעולמו לפני כשנה וחצי, דיוויד לנדס, מהרווארד, שכתב ספר The Revolution in Time, שבו הוא ניסה להגיד דבר מאוד פשוט. מדוע המערב עליון? מכיוון שהאירופאים הם הראשונים שהשתמשו במכשירים כדי לסדר את החברה שלהם. והשימוש במכשירים לא היה רק כמו שנראה עכשיו, של שעונים בכיכרות, שיש לזה משמעות, אלא אפילו של שעוני יד, שאיתם אנחנו נמשטר את החיים שלנו, נהפוך ליעילים יותר, ונהפוך לשיטתיים יותר, ולמדויקים יותר. מה זה נכון? סליחה? מה? שהערבים היו הראשונים. לא, הערבים לא השתמשו בשעונים מכניים. הערבי הראשון שהשתמש בשעון מכני, קראו לו טאקי אל-דין, הוא היה האסטרונום הראשי של המצפה באיסטנבול, והוא טען, הוא כתב ספר על איך בונים שעון מכני, הוא טען שהוא למד את המלאכה הזו מחיקוי של שעונים שהתקבלו במתנות מכל מיני שגרירים בחצר. כן, אני טוען שהוא למד את זה כנראה בזמן שהוא בילה באיטליה, והוא מסתיר את זה בסוד. כן, אני חושב שזה היה הסיפור שלו. אבל תראו למשל פה כומר שמצביע על שעון מתוך ספרו של ויליאם ווילסינגהם באנגליה 1380. מה זה יעשה לדת שעונים? אם זה ימשטר את התרבות שלנו, זה בטח ימשטר את הדת גם, נכון? אנחנו נוכל פחות או יותר לקבוע את המועדים של החגים בצורה מדויקת, את המועדים של התפילות בצורה מדויקת. יהיה לנו שעון בכיכר, והשעון הזה יצלצל, נכון? וכשהשעון יצלצל, מה אנחנו נדע? מתי היום מתחיל, נכון? כן? הפעמונים מצלצלים באירופה, הם מצלצלים בשעות מסוימות. מתי היום מתחיל? זאת אומרת, לכו לעבודה, תתחילו לעבוד. או צלצול, מתי יהיה לאנץ'. או צלצול, מתי זה אמצע היום, כן? או צלצול, מתי מסתיימת העבודה והולכים הביתה. ועוד צלצול של מתי חצות, ונגמר היום. ופתאום כולם שומעים את הפעמונים האלה, וכולם עובדים בקצב אחד. כולם חלק מאותה מסגרת. אצל המוסלמים יש משהו דומה, וזה הקריאה של המואזין לתפילה. כן? שהוא עומד וקורא לכולם להגיע לתפילה בשעות מסוימות. שם זה 5 פעמים. אצל היהודים זה לא קיים אגב. כן? את הקריאה הציבורית הזו. זאת אומרת, המשטר אצל היהודי הוא הרבה יותר פנימי. כן? הוא בעצמו ממשטר את עצמו במקום שאיזושהי סמכות קוראת לו לבוא ולעשות מעשה. ברור שיש סמכויות רבניות כאלה ואחרות, אבל הן לא קוראות לו במרחב הציבורי לבוא ולהתפלל. אולי מכאן אתם מבינים גם את הסתירה, כן? שלא מובנת להרבה מאוד אנשים בין התרבות של המואזינים פה בירושלים, לבין אלה שאומרים אני לא רוצה לשמוע את המואזין. ככה החברות המוסלמיות משטרו את עצמם, בנו סדר. כמו שהשעונים באירופה בנו סדר, ככה המואזין בנה סדר, וזה חלק מאותו סדר חברתי, ולא רק קריאות להתפלל או לאיזה שהם רעיונות דתיים. שעונים אסטרונומיים. זה מתחיל להיות יותר מרתק. כי ראינו שעון שהוא מכונה, הוא עובד, כן, בבקשה. זה לא מעלה מבחינת הדעת את השאלה מה היה לפני הזמן, ומה היה את השאלה של הבריאה? תראה, אחד האנשים הכי מרתקים עד היום, להערכתי, שהתמודדו עם השאלה הזו, היה איש דתי מאוד, אוגוסטינוס. הוא במאה הרביעית בערך, בצפון אפריקה, איטליה, והוא שואל מה זה זמן. באמת, מה זה הזמן האלוהי הזה שכולם מדברים עליו, כן? הרי יש את הזמן המשיחי, יש עידן החסד, אחריו עידן הזה, ותכף יגיע סוף הזמן, סוף ההיסטוריה, מלחמת גוג ומגוג, האפוקליפסה, האנטי-קרייסט, כולנו תופסים את זה בתוך איזשהו זמן קוסמי. אבל אז אוגוסטינוס אומר, מה זה עבר? מה זה עתיד בכלל? הוא אומר, אם יש משהו מהעבר פה, הוא אומר, כלום. העבר אין לו שום נוכחות בהווה שלנו.
לא יכולה להיות לו נוכחות בהווה שלנו, כי הוא עבר, הוא נעלם. מה זה עתיד, הוא אמר? ודאי שאין כלום מהעתיד פה. הוא לא נוכח פה. הדבר היחידי שקיים, אמר אוגוסטינוס, זה רק ההווה. ובהווה הזה מתקיימות שתי תחושות, לא ידיעות, כן? שמייצגות את ממדי הזמן האלה. אחד זה זיכרון, געגוע, ערגה, שהם גורמים לנו להבין שיש עבר, אבל זה לא אומר שיש עבר, בצורה אונתולוגית. וכמובן ציפייה ותקווה שנותן לנו להרגיש שיש עתיד, אבל זה לא באמת קיים. אבל ברגע שאני מודד לכם את הזמן בצורה של רצף, אתם מתחילים להבין שקיים איזשהו זמן שאני מתכתב איתו כל הזמן. תראו, בתקופה הזו, בתקופה הזו, מאה ה-17, יש באנגליה איזה ארכבישופ, שקוראים לו ארכבישופ אשר. והוא לקח את האתגר הגדול שלו, לייצר תנ"ך, הוא רצה להדפיס תנ"ך עם זמנים. עם זמן. הוא אמר, אני אגיד לכם, בראשית ברא אלוהים את הארץ, הוא ישים בראשית, ויגיד לכם 4,900 כך וכך. תסתכלו, יש תנ"ך כזה, שנקרא התנ"ך של אשר. ואז הוא אומר, דוד פה והוא שם, והוא פשוט שם תאריכים על כל התנועה של הזמן בתנ"ך. עד כדי כך הגיעה האובססיה עם הזמן. ואתם יודעים איך הוא עשה את זה למשל? כן, אפרופו מכשירים ואפרופו מדע. הוא שלח את הפרופסור לאסטרונומיה של אוניברסיטת אוקספורד, את גריבס, למזרח התיכון, שיקים רשת של תצפיתנים, שיחד יתצפתו מזוויות שונות, כן, אחד בבגדד, אחד במצרים ואחד איפשהו באזור טורקיה, את ליקוי החמה של אותה שנה. אחרי שהם מדדו את ליקוי החמה והסכימו על כל הנתונים, אשר אמר לאותו אסטרונום, בוא עכשיו תחשב לי את המחזוריות של הופעת ליקוי החמה במקום הזה. אז הוא מחשב את המחזוריות של הופעת ליקוי החמה. הוא יגיד, זה יופיע כל 100 שנה נגיד. הוא אמר, יפה, עכשיו בוא נשחזר חזרה אחורה, כי בספר יחזקאל כתוב על ליקוי חמה כזה. ולכן אני אוכל לדעת בדיוק באיזה שנה היה ליקוי החמה, ומפה אני אקבל תחי עוגן לעשות היסטוריזציה של כל האירועים בתנ"ך. מאסטרונומיה הם מתחילים. עד כדי כך האנשים בתקופה הזו היו אובססיביים עם מדידת הזמן, שהם רצו לדעת בדיוק בתנ"ך מה קורה. כן? באיזה שנים, באיזה תאריכים מדויקים מתחוללים האירועים. אבל כשאנחנו זזים לכיוון של מכונה כזו, היא מכונה הרבה יותר מרתקת. מדוע? מכיוון שהיא לא מודדת את הזמן החיצוני לנו, היא מנסה גם למדוד את הזמן, וגם תוך כדי מדידת הזמן, לעשות רפליקה על גופי השמיים שמודדים את הזמן. כן? אלה השעונים האסטרונומיים, ואתם יכולים לראות את הדוגמה של דדונדי, שהיא נמצאת פה, כן? שהוא אחד השעונים המפורסמים. ברגע שהשעון הזה זז, הוא גם נותן, כמובן את הזמנים, אז הוא נותן כל מיני זמנים. הוא נותן למשל את מיקומם של הכוכבים, הוא נותן למשל את מיקומה של השמש, רואים פה, הוא נותן למשל את מיקומם של חגים ומועדים, כן, הוא יכול להגיד לכם בדיוק מתי החגים והמועדים. אבל זה דוגמה של דדונדי שהוא קטן, אבל השעון האסטרונומי הכי מפורסם והכי מדהים זה, שבטח הייתם בשטרסבורג, בנוטרדם בשטרסבורג, אם לא הייתם, בבקשה לכו, כן, זה שטרסבורג היא עיר מאוד יפה, וזה אחד מהדברים הכי מופלאים שאתם תראו שם. כן, בתוך הכנסייה, שם באחת מהפינות האחוריות יש את השעון האסטרונומי הענק הזה, שהוא מייצג כל מיני זמנים. יש את הזמן הרגיל, את הזמן של השמש, תראו פה את הזמן של הזודיאק, כן? את התנועה של השמש ביחס למזלות. יש פה עוד הרבה מאוד שעונים למטה שאתם לא רואים, למשל שעונים דתיים פה בצד, פה יש שעונים, יש לו אפילו שעון שם שמודד את הפרוסשן של תנועת כדור הארץ, שאמרנו שהיא משלימה מעגל תוך 36,000 שנה. כן? אפילו שעון כזה יש לו שם. זאת אומרת, זה שעון ענק, מכונה אחת ענקית, שפועלת אחת ביחס לשנייה, ושמורכבת ממדידות של זמנים שונים. אבל זו אותה מכונה בדיוק. בבקשה. כל השעונים האסטרונומיים האלה, זה עם התפיסה של קופרניקוס? יפה. השעון הזה עם התפיסה של קופרניקוס, לא רק זה, גם יש תמונה של קופרניקוס פה בצד השמאלי. כן, אני חושב שהוא, הנה הוא, תראו את קופרניקוס. וודאי, השעון של שטרסבורג הוא ודאי
זה שעון אחרי המהפכה הקופרניקאית. רוב השעונים האסטרונומיים הם באמת מהתקופה הזו, כן? שעונים ששרדו והם רציניים. אבל תראו, ראינו שאנחנו לוקחים שעון, מודדים מכונה, מודדים מיטת הזמן והיא עובדת בצורה נפרדת. אחרי זה ראינו מכונה שמודדת את הזמן והיא בעצמה, כן, מגלמת את התנועה והזמנים של אותם גופים שמודדים זמן, השעונים האסטרונומיים. עכשיו ראינו גם ששעון או ארמילרי, האדם מסתכל על היקום מבחוץ, וזה נותן לו תובנות חדשות לגבי היקום, אבל מה עם האפשרות שהאדם ייכנס לתוך המכונה? הוא בעצמו יהיה חלק מהמכונה. זה לא ראינו קודם. זה לא ראינו לא בשעונים הרגילים, המכניים, לא באסטרונומיים, וגם לא במכשירים שציינתי עד עכשיו. אחד האנשים הראשונים שחושב על האפשרות הזו, שאדם ייכנס לתוך מכונה, והוא יהיה חלק ממכונה, יש לזה משמעויות מרחיקות לכת, כן? מבחינה פנומנולוגית, כן? משמעויות מרחיקות לכת. אדם בתוך מכונה, אחד האנשים הראשונים זה דה וינצ'י, כן? שאתם בטח מכירים את הנוטבוק שלו, ואנחנו דיברנו עליהם בהקשר של ויזואליזציה, איך הוא יצר איורים כאלה ואחרים של גוף האדם ושרירים, אבל באותן מחברות יש לו גם איורים של מכונות שהוא רצה להמציא. והוא, כידוע לכם, היה לא רק אומן, והוא היה גם בונה מכונות, היה מהנדס, היה במילאנו אצל ספורצה, והקים שם ביצורים, זאת אומרת, זה היה חלק מהתפקיד שלו. והוא בא עם הרעיונות האלה, מכונה מעופפת. כן? האם אפשר לייצר מכונה שבה אדם, כן, יהיה בתוכה והיא תעוף, כמו שציפור עפה. הרי לשים סתם כנפיים על האדם פה ולהגיד לו, תקפוץ מצוק ובוא נראה אם אתה עף כמו ציפור, זה לא מספיק. הוא אומר, זו צריכה להיות מכונה, זה לא סתם תוספות של תלבושת. צריך להיות דבר כזה. אגב, בפארק אירופה יש, מי שהיה שם, יש מין את המכונה של דה וינצ'י, הוולי, שאיתה אפשר לעוף. הוא לא רק זה, הוא חושב על דברים נוספים, הוא חושב גם על טנק, על האפשרות שהאדם יהיה בתוך מכונה שהיא סגורה, ואיתה הוא יוכל להילחם, ואולי פרי היצירה מהתקופה שהוא היה במילאן, ואחרי על הביצורים שם, הוא חשב על מצנח, הוא חשב אפילו על האפשרות של צוללת של צוללן כזה המודעי שייכנס מתחת למים. אבל פה רעיונות ראשונים שאדם יכול להיות בתוך המכונה, לא להשתמש בה כמכשיר. עכשיו תראו, זה מרחיק לכת. למשל, אם יש לי את העת הזו, סליחה, אני משתמש בעת, כן? אני כותב עם העת הזו. מה קורה מבחינת התפיסה שלי כשאני כותב עם העת? האם העת היא נפרדת ממני באמת? אני מתחיל לחשוב, אני מסתכל בטלסקופ, אני מסתכל במיקרוסקופ. זה המשך של העין. אני מתחיל לחשוב שלגוף, הגבולות הרגילים של הגוף שלי, הם לא באמת הגבולות. אלא יש אקסטנציות לישות של האדם. יש הערקות שלי. העת היא הערקה, לא רק של היד, אלא גם של המחשבה. אני מצליח באמצעותה לשדר את זה לנייר. הטלסקופ הוא אמנם מגדיל את הראייה, אבל הוא אקסטנציה של חוש הראייה. כנ"ל גם כמובן המיקרוסקופ. אם אנחנו עושים את הדברים האלה, אנחנו גם מבינים שהאדם מתחיל להבין את עצמו אחרת לגמרי. הוא מנסה להבין איך הוא עושה את הדברים, כשהוא למעשה לא האדם הרגיל שהוא הכיר קודם, עם הגבולות הגופניים הרגילים שלו. ואם אני נכנס למכונה או משתמש בה, אז כדאי שאני אתחיל לחשוב על הכל בצורה מכניסטית. אז אחד האנשים הראשונים שחושבים בצורה כזו, הוא בא דווקא מתחום הרפואה. על הרווי דיברנו פעם שעברה, בהקשר של האופן שהוא עשה ויזואליזציה של כל הניסויים שלו. אבל רעיונות על מכונות מתחילים לצמוח דווקא מאלה שעוסקים באנטומיה. כשהם מתחילים לפתוח את גוף האדם, הם רואים שרירים, ומתחילים לזהות דברים מאוד ברורים. למשל, ראיתם את הציורים של דה וינצ'י, וגם אצל וסליוס ואחרים. אם אני רוצה להרים חפץ מסוים עם יד מסוימת, אני יכול לצייר את השרירים שעושים את זה. ואני יכול להגיע למסקנה מאוד פשוטה, זה מנוף. יש פה פשוט מנוף. זה כבר לא יהיה ההסבר ההוליסטי הישן, שאתם מכירים בטח מהרפואה האלטרנטיבית, שיש סיבות מקיפות, הסבר הוליסטי שמרכיב את הדיאטה והשינה והגיל וכל הדברים האלה בתוך הסיפור. לא, זהו הסבר שהוא לחלוטין מכניסטי. משמע, הסבר של סיבה ותוצאה.
ישנן סיבות וישנן תוצאות. לכל תוצאה שאנחנו מכירים חייבת להיות סיבה מאוד מוגדרת. ואנחנו צריכים בצורה מדוקדקת למצוא את הסיבה על מנת לפתור את הבעיה. אתם מכירים את זה היטב מרפואה. כן, זה הבסיס של הרפואה המערבית, כי היא ביסודה מבוססת על חשיבה מכניסטית. אם אני אבוא עם בעיית כתף, מה שבאמת יש בעיית כתף, לרופא הוא יגיד תעשה כך וכך, יש לך כנראה דלקת, היכן שהוא בגיד, אני אתן לך תרופה, פתרתי את הבעיה. אם אני אלך לאיזה אחד שהוא עושה משהו הוליסטי, הוא יגיד לי, ההליכה שלך היא לא טובה, היציבה שלך היא לא טובה, צריך לעשות לך אולי רפלקסולוגיה, אולי דיקור, האנרגיה שלך היא לא במקום. ההסבר הוא לא הסבר של סיבה מאוד מסוימת ותוצאה מאוד מסוימת, הוא הסבר מקיף. אז הרעיונות האלה שאפשר לתת הסברים של סיבה ותוצאה ברורים, מתחילים עם אלה שעושים אנטומיה. לא רק זה, גם מופיעים בתקופה הזו אנשים שפוגשים את כל אותם שלדים ומאובנים של חיות שהלכו לאיבוד, נכחדו, והם אומרים שהם יכולים באמצעות חלק מהשלד לשחזר את הפרופורציות, באמצעות פרופורציות, את כל השלד כולו. הדרך היחידה לעשות את זה זה אם אנחנו חושבים על הקשרים הסיבתיים, קשר רק בין שני גורמים, ואנחנו מוצאים אותו ומתקדמים הלאה עד שאנחנו מרכיבים את כל הפאזל הזה שנקרא שלד. אז באופן מפתיע הרעיונות האלה צומחים דווקא אצל האנטומיסטים. כן? אלה שעוסקים בגוף האדם, אלה שרואים שהאדם יש לו גוף שבחלק לפחות מבחינה פיזיולוגית הוא פועל ממש כמו מכונה. כשמגיעים להרווי, הוא רופא מפורסם באנגליה בתקופה הזו, ולהזכירכם, ברפואה הגליניאנית, או הרפואה הקדומה, הרעיון של מה מרכז גוף האדם, זה העניין שכמובן גרם להרבה מאוד ויכוחים. אריסטו למשל טען שהאדם, מה שדוחף אותו זה הנפש או הנשמה שלו, האנימה שלו, שפשוט דוחפת אותו לכל מיני כיוונים. היו אחרים שחשבו שהכבד הוא המרכז, כן? כי כל אדם עובר דרך הכבד בעיקר, ושם מתנהלים כל מיני דברים. היו כאלה שחשבו שהכליות, כן? הרי אנחנו אומרים בוחן כליות היהודים, נכון? למה את הכליות? למה שלא תבחן משהו אחר? ראינו את הרומאים למשל מקריבים קורבנות ורוצים להסתכל בכבד על מנת להגיד מה יהיו העתיד. הלב איכשהו לא היה בדיוק בסיפור, כן? הוא לא היה משהו מרכזי. והרווי רצה לראות, הוא מבין כבר בתקופה הזו שיש כמה ניסויים של כל מיני רופאים, אחד מהם אני חושב שציינתי אותו, לוזיטנוס, שלוקח וריד של חיה באוניברסיטת פררה, לוקח וריד של חיה, והוא פשוט נושף בצד אחד, הוא הופך את הווריד, נושף בצד שני, זה מתנפח, הוא אומר יש כיוון אחד לדם, יש וסתים פנימיים לכיוון הזה, ולכן ישנו מחזור של דם או איזשהו מחזור. הרווי מגיע לרעיונות האלה של קננוס ושל לוזיטנוס, והוא מנסה להוכיח את זה. אז הוא לוקח את הלב. הוא לוקח, לא את הלב של האדם, כי לא היה לו גופה טובה שהוא יוכל להשתמש בה, הוא לוקח לב של חזיר. הוא אומר, הלב של החזיר הוא הדבר הכי קרוב ללב האדם, והוא אומר, טוב, בוא נראה כמה פעימות יש לאדם במשך דקה. 60, 65 פעימות, 70 פעימות. הוא אומר, בוא נכניס עכשיו לתוך הלב הזה של החזיר, כמות של דם שתמלא אותו. כן, והוא אומר, הנה כמות הדם שממלא אותו. עכשיו בואו נכפיל את זה. הוא מבין שיש סכומים עצומים של דם שעוברים בגוף האדם דרך הלב במהלך יום אחד. אז הוא אומר, זו המשאבה המרכזית של גוף האדם. זה עובד בדיוק כמו מכונה, ולא רק שזה עובד כמו מכונה, כי תיארתי לכם את המנגנון שגורם לזה לעבוד, חדרים, עורקים וכדומה. אני גם יכול לתאר לכם את האספקט של הדבר הזה בצורה כמותית. אני יכול להכניס מתמטיקה לסיפור הזה, אני יכול גם לתת לכם מושג כללי על תפקודו של גוף האדם, על התפוקות של הלב. אלה דברים שלא עשו קודם. בבת אחת הרופאים, הרפואה, האנשים שעוסקים בפיזיולוגיה מתחילים לחשוב בצורה כזו, הם חושבים על חלקי גוף האדם בצורה כמותית, מכניסטית וכמותית. הרווי הוא זה שמתחיל בזה. אבל האיש הכי חשוב לסיפור שלנו, אני מניח, זה כמובן דקארט, אני חושב משמע אני קיים, כן, אבל קוגיטו ארגו סום, אבל זה לא העניין שלנו בו. הוא גם לומד רפואה, הוא גם פילוסוף.
צרפת ושוודיה, את רוב הזמן הוא מבלה בשוודיה המאוחר, עד שהוא מת מאיזה דלקת ריאות. אבל הוא כותב כמה דברים מאוד חשובים. דיברנו על מכונות לשימוש יומיומי, דיברנו על מכונות שמשחזרות את העולם, דיברנו על האפשרות שאני אכניס את עצמי לתוך מכונה, כן? ואני אצור אקסטנציה של החושים שלי. דיברנו גם על האפשרות שאנחנו בעצמנו מכונות, אנחנו עובדים כמו מכונות, כמו שהארווי אומר, ופתאום מופיע דקארט ואומר, חברים, לא רק הגוף, לא רק מה שאתם רואים פה, הטבע, גם המחשבה שלכם עובדת כמו מכונה. ואיך זה קורה? הוא מחבר מאמר שנקרא מאמר על המתודה, שהוא מנסה בצורה מכניסטית ושיטתית לבנות את המתודולוגיה של כל חקירה אפשרית. זה פחות או יותר היסודות של המתודולוגיה שכולכם היום משתמשים בה בחקירה מדעית או בחקירה מתחומים של רוח ומדעי חברה. הוא אומר, קודם כל, לא לקבל לעולם שום דבר כאמיתי, אלא את מה שאין שום אפשרות להטיל בו ספק. זאת אומרת, זה הרעיון הזה של להימלט מהספקנות. יש כאלה שאומרים שהוא אולי היה הספקן הכי גדול שיש. ישנו ספר נפלא של ריצ'רד פופקין, שנקרא The History of Skepticism, שיצא לאור בשנת 63, מאז הוא יצא בשלוש מהדורות נוספות, ומוזר עד כמה שהוא עדיין רלוונטי הספר הזה. לי התמזל מזלי, ובשנות לימודיי הייתי מבלה איתו פעם בשבועיים בארוחות צהריים. הוא כתב הוא דיבר ואני הקשבתי, הוא היה מחובר לבלון חמצן, היה לא רע כמעט, אבל אלה היו זמנים מצוינים. והטענה העיקרית שלו בספר לגבי דקארט, זה שדקארט הוא חלק מאותה מסורת סקפטיסיסטית, כן, שאנחנו לא יכולים, כן, להסכים לדברים מסוימים, אם זה בגלל לוגיקה, אם זה בגלל היסטוריה כזו או אחרת. אבל דקארט ממקם את עצמו בדיוק במסורת הזו כמי שמחלץ את העולם מהאפשרות הניהיליסטית של הסקפטיסיזם. זאת אומרת שאנחנו לא לאורך כל הזמן יכולים להגיד לא. אנחנו לא נגיד כן לדברים שיש לנו ספק לגביהם, אבל אנחנו חייבים למצוא משהו מסוים, שממנו אפשר להתחיל ולפתח תיאוריה שלמה, כי יש לנו ודאות שלמה לגבי הקיום של אותו דבר. קוגיטו ארגו סום למשל, זה הוודאות הראשונה שלנו. נכון? הדבר הוודאי היחידי שאתם יודעים לגבי עצמכם, זה לא שאתם חיים, זה שאתם חושבים שאתם חיים. זה שאתם חיים, אנחנו לא בטוחים. כן? בטח לא תלמידים פה. אבל זה שאתם חושבים שאתם חיים, זה סימן ראשון, ודאי לגמרי, לגבי הקיום שלכם. הוא אומר, חייבים לחלק כל קושייה וקושייה למספר חלקים גדול במידת האפשרות או במידת הצורך. למה? אני שואל, למה לחלק? אם אתה לא מבין שזה סיפור של פילוסופיה מכניסטית, אתה לא תקבל את הרעיון הזה. אתה תגיד, הפרטים לא מעניינים אותי, מעניינת אותי הבעיה הגדולה. אבל אם אני מחלק את הדברים, קושייה לחלקים הכי קטנים שאפשר, יכולים להיווצר שני דברים. הדבר הראשון הוא כמובן שאנחנו יכולים לפתור את הבעיות האלה. כן? בצורה ודאית, ולא לתת איזושהי מערכות כלליות. הדבר השני, והוא יותר מרתק, שאם אנחנו נפתור שתי סוגיות בצורה ודאית, אפשר לעשות באמצעות אקסטרפולציה או אינטרפולציה, קפיצות למסקנות אחרות לגבי החלקים האחרים, ולדעת בצורה ודאית גם לגביהם. ואפשר לפתח שיטה מדעית, שאיתה אנחנו מוכיחים דבר מה מסוים בצורה מאוד ודאית, ויכולים לקפוץ להיקשים על נושאים אחרים ולדבר גם עליהם בצורה ודאית. זה הופך גם, ההערה הזו הופכת גם את המדע כולו, למרבה הצער, בעיניי, כן? למדע מאוד מאוד התמחותי. לאט לאט מבינים אנשים שאם אני רוצה להבין משהו לעומק, אני חייב לחלק את זה לקושיות הכי קטנות מצומצמות שיש. להתמקד רק בהן ולפתור את הבעיה שלהן. ובבת אחת אנחנו מאבדים את איש הרנסנס של פעם. קופרניקוס בטח לא היה אדם שפותר בעיות. הוא עסק בהכל, הוא היה רופא, הוא היה משפטן, הוא היה איש כנסייה, הוא היה גם אסטרונום. אבל פתאום כדי להיות מדען, אתה חייב להתמחות במשהו מאוד מסוים. מהרגעים האלה, גם בהיסטוריה, במיוחד במאה ה-19 ואילך, אנחנו רואים את ההתפתחות של ההתמחויות במדע. פעם היה פיזיקה, פתאום יש הרבה מאוד תחומים של פיזיקה. פעם היה רפואה, פתאום יש הרבה מאוד התמחויות ותת התמחויות ברפואה. כנ"ל כמובן לגבי המדעים האחרים.
ישנן התמחויות, ואני חושב שהריאקציה כנגד המגמה הזו באה לידי ביטוי בשנים האחרונות, כשמנסים בלי סוף לדחוף את הרעיונות האינטרדיסציפלינריים, כדי להראות שאנחנו חייבים לגרום לאנשים לדבר בינם לבין עצמם. פתאום המדען מלהיות איש הרנסנס, אדם משכיל שיודע פחות או יותר הכל, וחושב על הדברים הגדולים ביותר, נוצרים לנו מדענים שלא יודעים כלום חוץ מהעבודה שלהם, והם עוסקים בפתרון של בעיות קטנות. אלה הם המדענים החדשים. הם לא אנשי הרנסנס של פעם, וזאת תודות כמובן לרעיונות המכניסטיים שדקארט מניח את היסודות שלהם. לערוך את המחשבות בסדר מהפשוטים לקשים ביותר, חייבת להיות פה איזושהי הדרגתיות, לזכור את הממצאים בסקירה מקפת ולוודא שאין דבר חסר, וזו נקודה חשובה, הסקירה הזו. כי כל סקירה עושה בסופו של דבר סדר בנתונים הקיימים, אבל מעבר לזה שהיא עושה סדר בנתונים הקיימים, אומרת לנו מה יש, היא גם נותנת לנו את היכולת להבדיל בין מה יש. ולהתחיל לפתח שיטות מדעיות שמבוססות בעיקר על קלסיפיקציה, על סיווג של מינים. זה בא לידי ביטוי בצורה מאוד ברורה במדעי הביולוגיה, בבוטניקה, בזואולוגיה. אחרי זה נראה איך דרווין עצמו בא ומתמודד עם השאלה הגדולה שהוא שאל, באמצעות ממש מהלך כזה, סקירה מקפת ופירוק הסוגיות לקושיות קטנות וניסיון לפתור אותן. רק אחרי זה להגיע למסקנות גרנדיוזיות. דקארט ממשיך במאמר על המתודה, הוא אומר שני מקורות להכרה ודאית, כן, שהיא לא ספקנית, אחד זה האלימינציה, זה מקור מצוין, תגידו מה לא נכון, אם אתם יודעים בוודאות, יישאר לכם משהו שייתכן, רק באמצעות האלימינציה שיתגלה כנכון, וראייתיות. כן, ראייתיות, אנחנו רואים את זה, נראה את זה בצורה הרבה יותר חזקה בשבוע הבא כשנדבר על האקספרימנטליסטים באנגליה. מהם מקישים באופן דדוקטיבי לשאר המסקנות. מה זה אומר דדוקטיבי? יש לי פה מחק? אני אקח את זה. סליחה? אני בכוונה מתעכב על זה כי זו סוגיה שאנחנו נבחין בהבדל המשמעותי בינה בגישה של דקארט, דרכה בגישה של דקארט והגישה של האקספרימנטליסטים באנגליה. זה לא מה שהזכרת מקודם, הפסקה מהכלל, דברים אחרים? בדיוק כך. בדיוק כך. הרעיון הוא של דקארט, זה שחייב להיות איזשהו סדר תבוני מסוים, שממנו אנחנו יכולים לגזור ולהקיש מכללים ראשוניים של פילוסופיה מסקנות לגבי הייצוגים השונים שאנחנו רואים פה. אתם תראו שבשבוע הבא שהאקספרימנטליסטים באנגליה טענו בדיוק ההפך. הם טענו שמהפרט יוצא הדופן, אנחנו יכולים לעשות אינדוקציה לקראת כללים גדולים יותר. וזה יעורר ויכוח שאנחנו במהלך השיעור הבא גם נעסוק בו. בין פילוסופים שונים, האם אפשר לעשות דבר כזה, אינדוקציה. הערה אחרת הוא אומר לנו במאמר על המתודה, לא מה שסברו אחרים, אלא מה שאנו יכולים להתבונן בו באופן ברור, הוא האמת. תחשבו מה זה, כן? לא מה שסברו אחרים. הרעיונות האלה שחייבים לדחות את המסורות של העבר ולבסס את הידע שלנו על ניסיון ראשוני שלנו. להפסיק לקרוא את הספרים של הפילוסופים, להפסיק לקרוא את הספרים של מי שכתב קודם, את כל הסמכויות האלה שאנחנו מקדשים אותם, וראינו בדיון על המוסדות את אותה כיתה באוניברסיטה הלטינית שבה כולם משננים יחד עם המורה את הדברים הקנונים. עזבו אותנו מהקנוניות. הוא אומר בואו נחפש ראיות בכוחות עצמנו, ובואו נבסס את כל מה שאנחנו יודעים על משהו שאנחנו בעצמנו ודאים לגביו, ולא כי אמרו לנו את זה בעבר. אני אפילו אגיד שהרעיונות האלה שהם באופן כללי אפשר לקרוא להם אוטודידקטיות, אולי זה היסוד, המרכיב היסודי ביותר של החברה המודרנית. המרכיב היסודי ביותר של החברה המודרנית. מכיוון שבסנטימנט של הרעיון הזה, הוא התחיל דווקא אצל מדענים, באופן מפתיע. בסנטימנט של הרעיון הזה, זה קודם כל לדחות את העבר ואת המסורת. פשוט לבעוט בה. להגיד, את לא חלק מהסיפור של השיפוט שלנו, של מה שקורה פה. אני לא סומך יותר על המסורת, אני לא אדם מסורתי. ברגע שאני לא אדם מסורתי, אותו אוטודידקט אומר, אני אדם חדש לגמרי, האדם המודרני. תראו, כל התפיסות המודרניות שאתם כולכם שותפים להם, למשל, מדע הניסוי,
הוא לחלוטין אוטודידקטי, אני בכוחות עצמי אעשה ניסוי ועדה במה מדובר, אני לא צריך לקרוא או להקשיב לאחרים. תיקחו למשל את הדמוקרטיות הליברליות, או אנחנו קוראים לזה הפילוסופיה הפוליטית הרפובליקנית, שצומחת באותם שנים. אני, כל אחד מכם, אני ואתם יכולים לשפוט בעצמנו מה טוב לנו ולהכריע פוליטית את מי אנחנו רוצים, ולא מישהו יגיד לנו מהו נכון ומהו לא. קחו את הפדגוגיה הליברלית שאתם ממש פרי היצירה שלה, כן, שאומרת שכל אחד יכול ללמוד. כל אחד יכול ללמוד. פעם חשבו שרק בני עשירים או אצילים יכולים ללמוד. בטח נשים לא יכלו ללמוד, כן? אבל פעם חשבו שרק מעטים יכולים ללמוד, כי יש להם את הכישורים, וכשבאים הרעיונות האלה, אם אני חייב להתבונן במשהו בצורה ישירה, זה אומר שזה תלוי באדם לגמרי. כל אחד יכול ללמוד. דקארט פה ממשיך מסורת, אבל הוא גם מניח יסודות לחשיבה מודרנית, שכולנו היום פחות או יותר שותפים בקיום שלנו לה. כל המדעים, הוא אומר, הנראים שונים אינם אלא התבונה האנושית בהשתקפויות רבות. אין אלא מקור אחד של האמת, ולכן אין אלא מדע אחד, שהוא המתמטיקה. הוא אומר, תראו, כל מה שאתם יודעים, זה ייצוגים שונים של אמת אחת. אנחנו חייבים למצוא הסבר שיטתי, מקיף, של כל הדברים האלה. והדרך היחידה שלנו לתת הסברים כאלה, תהיה תמיד דרך המתמטיקה. המתמטיקה, תזכרו, ראינו את גלילאו, ראינו את קפלר, ששניהם הראשונים שעושים מתמטיזציה של הטבע, אם זה בחוקי קפלר לגבי תנועת הכוכבים, ואם זה בנפילה של גופים בדינמיקה של גלילאו, אבל כשדקארט מופיע, הוא כבר נותן את הפילוסופיה של זה. הוא אומר, כל המדעים צריכים להיות מתמטיים. אם הם באמת רוצים להתכתב עם אותה תבונה אוניברסלית שכולנו מתכתבים איתה. הטבע כולו, הוא אומר, בכל תופעותיו, הוא אך ורק מתמטיקה. כלומר, כל מה שאתם חושבים על הטבע, על הגופים האלה, אין לכם שום יכולת באמת להיות ודאים לגביו. נכון? כשאתם אומרים לי, הוא יגיד, תגידו לי שהלוח הזה הוא מלבני, נכון? או המסך הזה הוא מלבני. כן? זה לא חשוב בכלל אם הוא מלבני או לא, והוא קיים או לא. ממש לא חשוב. מה שחשוב הוא שאתם יודעים שיש הדבר הזה שנקרא מלבן, והוא דרך מסוימת להסביר ייצוגים שונים שאנחנו רואים בטבע. דקארט אפילו ירחיק לכת ויגיד, זה הדבר היחידי שאתם יודעים. כן? שיש מלבן. כל שאר הדברים הם בספק. אנחנו לא בטוחים באמת שיש שם חומר. אנחנו לא באמת בטוחים שהחומר הוא כמו שאנחנו חושבים. והדרך היחידה תהיה לעשות את זה באמצעות כמובן המתמטיקה, להסביר דברים כאלה. הוא כמובן הולך לגיאומטריה האנליטית שהוא המציא אותה, שהוא אומר מתרגמת צורות במרחב למשוואות אלגבראיות, שבאמצעות הכלי הזה הוא מצליח לייצר, הכל בסדר שם? באמצעות הגיאומטריה האנליטית הוא מצליח לייצר, להפוך את הגיאומטריה לסוג של משוואות אלגבראיות שאפשר לעשות איתם ניתוחים מקיפים, ולא רק לעשות טריגונומטריה כמו שעשו עד עכשיו. למשל, הניצנים הראשונים של הסיפור של החשבון הדיפרנציאלי והאינטגרלי מתחילים למעשה פה. כן? כשדקארט כותב את הדברים האלה, הוא מדבר על הגיאומטריה האנליטית, מיד אחרי זה יהיו גם את לייבניץ, שהוא חסיד גדול שלו, וגם את ניוטון, שמבין אותו וקורא אותו. כן? שהם יחד, אנחנו נראה את זה בשיעור האחרון, יפתחו את החשבון האינפיניטיסימלי, שהיה עליו ריב גדול, כמו שנראה. שאלה? כן. בעצם הרעיונות האלה, רעיונות שראינו כבר קודם, לא כאילו באקדמיה הניטשאית כן, אבל זה לא היה שיטתי באותה מידה. זאת אומרת, הרעיונות באקדמיה הניטשאית היו במקרה מסוים אפילו קצת הפוכים, כי הם רצו את השיתוף של כולם, שכולם ידברו עם כולם. פה הוא אומר, תתמקד בסוגיה מסוימת, תהיה מומחה בה. להאמין לאף אחד זה התחילתה של הדרך. אנחנו נראה גם באגודה הממלכתית, ראינו את זה, באגודה הממלכתית הבריטית לקידום המדע, The Royal Society, שזה היה הסלוגן שלהם, נוליוס אין ורבה, לא להאמין לאף אחד, אל תאמינו לאף אחד. מה דקארט חידש? כאילו מה... דקארט, כמו שאמרתי, הוא הפך את כל המנגנון של המחשבה למכניסטי, ואלה הם הכללים המכניים של המחשבה עובדת. אנחנו רואים שהרעיונות המכניסטיים שלו לא היו רק לגבי המחשבה, בעיניו היקום כולו הוא סוג של מכונה. אבל חשוב לציין ברגע הזה שני דברים. אחד, שדיבורים על האפשרות של
היקום כיצירה של אמן מתחילים כבר אצל אפלטון. כן? שהוא חשב שיש איזשהו אומן שייצר את מה שהוא ייצר, ואנחנו רואים את זה פה. אצל דקארט זה בא לידי ביטוי בצורה של מכונה. כן? האלוהים יצר מכונה מושלמת והיא קיימת פה בצד. עכשיו, אני חושב שזה מאוד דרמטי ברגע הזה. מדוע? מכיוון שכולם נוטשים את אריסטו, פחות או יותר. אריסטו, להזכירכם, אומר שהיקום הוא נצחי, עם כל ההתנצרות שלו על ידי תומאס אקוויינס, או הגיור שלו על ידי הרמב"ם, או האסלום שלו על ידי אבן סינה, כן, הוא עדיין, הרעיונות האלה איכשהו התגלגלו לגבי יקום שהוא נצחי, ופתאום בא העידן הזה של דקארט, שמתחיל להניח שהיקום הוא מכונה, ועם משמעות נרמזת אחרת, שאם היקום הוא מכונה, יצרו אותו מתישהו. הרי הוא לא יכול להיות נצחי, נכון? לא ייתכן שיש אומן ויש מכונה, והם היו שם לנצח. חייב להיות קשר סיבתי. האומן יצר את המכונה. ואם האומן יצר את המכונה, יש היסטוריה לעולם. ואם יש היסטוריה לעולם, יש גם סיפור בריאה חדש, שהוא סיפור מדעי ופילוסופי, שכולנו היום פחות או יותר מסכימים לגביו עם תיאוריית הביג בנג. כבר אף אחד לא אומר שהיקום הוא נצחי. כולם חושבים שהוא נוצר ברגע. לכו תריבו עכשיו מי יצר אותו, אלוהים, או איזה שהם חוקים של הפיזיקה שמנותקים מישות אלוהית. אבל הסיפור של יקום נצחי פחות או יותר הולך ומת בתקופה הזו, ורעיונות שונים לגבי בריאה עולים. אבל תראו מה הוא אומר בעקרונות הפילוסופיה שיצא לאור ב-1649, שהוא מתייחס לשאלות של הפיזיקה המכניסטית של היקום כולו. הוא אומר מהו חומר, והתשובה שלו היא התפשטות גיאומטרית בלבד. שאלת הריק כבר לא רלוונטית. כן, הוויכוחים הגדולים אצל האטומיסטים ואחרי זה אצל אריסטו, כמו שאתם זוכרים, אם יש אטומים ויש ריק, הם שאלות שעולות כשאנשים עוסקים בשאלה של חומר, מה החומר של היקום. אבל אם אני חושב שהחומר הוא בכלל הוא לא קיים, הדבר היחידי שיש זה הייצוגים הגיאומטריים שלו, אז השאלה של ריק או חומר בכלל לא קיימת, היא הופכת להיות למיותרת, כי אני עוסק רק בגיאומטריה. אני חייב להגדיר את המרחב בצורה גיאומטרית, והיכן שאני יכול להגדיר אותו בצורה גיאומטרית, יש משהו. בניגוד למה שאריסטו אמר, שזה ההפך. היכן שיש חפצים מסוימים, או דברים מסוימים, אז יש מרחב. פה הוא ממש הופך את היוצרות. כדי שהפיזיקה תהיה רק אלגברה, צריך לשחררה מהאיכויות המשניות של החומר, שזה צבע, ריח וטעם, ולהתייחס רק למה שהוא מדיד במרחב. איכויות ראשוניות של 3 ממדים, אורך, רוחב ועומק. כן, יגידו גם ממד רביעי שזה הזמן. פתאום, טוב, בוא נדון בחומר, בוא נדון בטבע, אומר דקארט. כל הדיונים האלה על האיכויות המשניות של החומרים הן לא רלוונטיות. הדבר היחידי שאפשר לדבר עליו בוודאות, זה רק אם נצליח לדבר על אותם גופים בצורה גיאומטרית. ובצורה גיאומטרית זה על בסיס הממדים. כן, ויש רק 3 ממדים, 4 ממדים. היום, כידוע לכם, ישנו ז'אנר חדש של מחקר בפיזיקה, פיזיקה תיאורטית בעיקר, אחד שמנסים במאמצים הגדולים למצוא את התיאוריה של הכל ולאחד בין הקוונטים לתורת היחסות. הופיעו כמה אנשים בשנים האחרונות, במיוחד שיצאו מתורת המתרים, אבל אולי הבחירה ביניהם זו ליסה וונדל מהרווארד, שהיא טוענת שיש הרבה יותר ממדים ביקומים הזעירים, כן, שקיימים ברמה המיקרוסקופית. זאת אומרת, זה לא 3 ממדים או 4, זה יכול להיות 6, זה יכול להיות 10, זה יכול להיות 40 ממדים, ואם אנחנו מכניסים את זה לתוך החישובים שלנו באותן משוואות שמנסות לתאם את החוקים של הפיזיקה בין תורת היחסות הכללית לקוונטים, היא אומרת דברים מתחילים להסתדר לנו. ייתכן מאוד שזה הפתרון לכל הסתירות שאנחנו רואים היום במדע, אם נעשה את מה שדקארט אמר, אבל לא על 3 ממדים, אלא על הרבה יותר. אין אנו מכירים, הוא אומר, את הגופים על ידי שאנו ממששים אותם, אלא אך ורק על ידי כוח המחשבה. כן, אם אני ממשש משהו, אני לא יכול לדעת עליו באמת, אני יכול רק להשליך את כוח המחשבה על הגוף. הדבר היחידי שכוח המחשבה יכול לעשות זה גיאומטריה, וזה השפה של הכל, זהו המדע החדש. קינטיקה, תיאור כמובן של שינוי מיקומם של גופים, ולא דינמיקה, העוסקת בכוחות נסתרים. הוא אומר, קינטיקה, הכוח הקינטי הוא הרבה יותר חשוב לנו מאשר דינמיקה, כי דינמיקה מניחה את קיומם של כוחות. אנחנו לא יודעים מה הכוחות האלה, הם כוחות נסתרים.
בקינטיקה אנחנו יכולים לדבר בצורה ודאית על השינוי של המיקום במרחב, אבל לא על הכוח שדוחף ועושה את השינויים האלה. כי הכוחות האלה נסתרים לגמרי, זה כישוף. מה זה כוחות? אני לא יכול, דקארט אומר, אני אומר לכם על חומר שאתם אוחזים בידיכם, אתם לא יכולים לדבר בוודאות. לבטח לא על כוחות. שדות מגנטיים וכדומה. על זה אי אפשר לדבר. אז איך היקום הזה עוד עובד? בואו נראה. היקום של המערבולות וחוק שימור התנועה, שגילינו שהוא חוק מוטעה לגמרי. ייתכן והוא צודק, אבל בצורה אחרת. זה אחד החוקים שדקארט נותן להסבר שלו של היקום. הוא חושב כמובן שחומר קיים בכל המקום ביקום, אין לנו ריק. הוא אומר, אז איך נוצרים לנו הגופים? זוכרים את האטומיסטים שאמרו, אטומים מתחברים אחד לשני, הוא אומר, כוח התנועה הוא זה שיוצר את זה. בחוק שימור התנועה הוא שגוף אחד שנע מעביר את תנועתו לגופים אחרים ולנצח, ככה התחיל היקום. כן, תחשבו שכל היקום הזה, אגב, זה המערבולות שלו, הוורטקסס של דקארט, כפי שהוא אייר את זה בספרו, על עקרונות הפילוסופיה, ואתם רואים שיש לו כל מיני מערבולות כאלה, שבהם יש לנו חלקיקים, וכל החלקיקים האלה נמצאים בתנועה, כי פעם חלקיק אחד, בתחילת היקום, כשהפעילו את המכונה, אז הוא כמו שהפעילו את הפרפטיום מובילה שדיברנו עליו. מכה אחת, פק, חלקיק אחד פגע בחלקיק אחר, והנה היקום כולו נכנס לתנועה נצחית. חלקיק יפגע בחלקיק, וכך זה יישמר לנצח, חשב דקארט. הוא אומר, בעולם גדוש חומר רציף, ללא חלל במרווחים שבין הגופים, התנועה של החומר ביקום באה בצורה של מערבולות. זה לא כדורי הביליארד שפוגעים אחד בשני, אלא זה מערבולות שלמות שסוחפות את החומר בכיוונים מסוימים. הוא לא ראה עדיין גלקסיות, כן? לא גלקסיות ספירליות ולא גלקסיות אליפטיות, כן? אבל כבר אז הוא מבין שיש משהו במערבוליות הזו בצורה של המערבולת, כדבר שיכול להסביר תנועה בטבע. החלקיקים הדקים ביותר, הוא אומר, מצטברים במרכז שזה השמשות והכוכבים, והחלקיקים הגסים יותר נמשכים להיקף המערבולת, מהם נעשים גלגלי השמיים, והחלקיקים הגסים ביותר, הארץ וכוכבי הלכת. הוא ממש דמוקריטוס שדיברנו עליו בשיעור הראשון. כן, הוא פשוט רק הכניס לדמוקריטוס את המערבולת. דמוקריטוס, להזכירכם, האמין באטומים ובריק, והוא שאל שאלה פשוטה, מדוע יש לנו גופים? והוא אמר, מכיוון שחלקיק אחד מתחבר לחלקיק השני. מה גורם לחלקיק אחד להתחבר לחלקיק השני? הוא אמר, ישנם חלקיקים ממשקלים שונים, והנפילה שלהם לתוך הריק, בגלל המשקל, יוצרת מהירויות שונות. ולכן הכבדים ביותר, הגסים ביותר, ייפלו הכי למטה. ככה יש לנו, אומר דקארט, כוכב את הארץ ואת כוכבי הלכת. והפחות גסים יהיו מעליהם. כן? והקלים ביותר יהיו לרחפו מלמעלה. כדור הארץ, בלב שלו יש לנו פלדה. השמש, זה כמובן ביקום שהוא לא יקום קופרניקאי, כן? כי כדור הארץ לפי השיטה הזו, בגלל שהוא עשוי מהחומר הכי גס, נמצא הכי למטה והוא במרכז. אבל לפי השיטה הזו, בצדק, השמש היא לא עשויה מחלקיקים שהם גסים. היא ממימן והליום, וזה פיוז'ן גרעיני שיש שם. אולי פעם, כשיגמר ההליום, יהפוך להיות שם פחמן וחמצן, ונגלה חלקיקים אחרים גם בשמש. נמשיך הלאה. חוק האנרציה, זוכרים את הרעיונות של גלילאו. מה שעושה דקארט עם הרעיון הזה של לסובב מטוטלת ככה ולזרוק אותה, כן? זה קודם כל לשחזר את הטיעון של גלילאו לגבי האינרציה. אם גוף מסוים יגלגלו אותו, או יכניסו אותו לתנועה, ושום דבר לא יפריע לו במדיום, הוא ינוע כך לנצח. יש לזה משמעות מרחיקת לכת, מבחינה פילוסופית. המשמעות הראשונה היא שהיקום הוא אינסופי. הוא כבר לא סגור באותם מעגלים של תנועות מעגליות נצחיות. הטענה השנייה היא שהתנועה המעגלית, בניגוד למה שחשבו היוונים, היא לא תנועה טבעית, היא תנועה מלאכותית לגמרי. התנועה הטבעית תהיה תנועה בקו ישר, ובגלל שישנו גוף שמושך, מחזיק את אותו גוף ששואף לנוע בקו ישר, אז נשברת כל פעם הזווית והוא נכנס לתנועה שהיא תנועה מעגלית.
אז התנועה הליניארית היא הכי חשובה, יש לנו יקום שהוא אינסופי. אופטיקה, הוא כותב כמעט על הכל, כן? הוא כותב על הפילוסופיה המכניסטית של המחשבה עם המאמר על המתודה, הוא כותב על מבנה היקום בעקרונות הפילוסופיה, הוא כותב גם על אופטיקה. מה הדבר הזה שאנחנו קוראים לו ראייה? כן, ממה הוא נובע? האיש הזה הוא לחלוטין דוחה את הרעיונות של חומר, נכון? אז מה זה ראייה בעיניו? הוא אומר, התפשטות האור זו התפשטות של לחץ היוצא מהגוף המאיר. תגידו לי, מה זה לחץ היוצא מהגוף המאיר? נגיד המנורה הזו, בואו נחשוב רגע, בואו נגיד על המקרן הזה, כן, שמקרין את השקופיות, בואו נחשוב רגע ברעיונות של דקארט, מה זה לחץ? מיד למה אתם טיפלו? לאיזה תיאוריה של אור? פוטון. תודה רבה. תיאוריית החלקיקים. נוצר לנו לחץ על העין באמצעות הגופים המאירים. והלחץ על העין הוא זה שמייצר את מה שאנחנו קוראים לו ראייה. הוא אומר, קרן אור אינה אלא כיוון העברת הלחץ, זה חלקיקים שקיימים, אבל באמצעות האור הם מקבלים כיוון. האור עובר לעין, הוא אומר, כמו שעיוור מתמצא בעולם במקל, כן, כמו שאני ככה, אלך בחדר חשוך שאני יודע שיש פה קיר, ככה גם האור פוגע בעין ממש כמו שעיוור הולך עם מקל, מהגוף המאיר מועבר לחץ דרך חלקיקים אל העין, תראו, כן, הרי השאלה של ההצבעה היא חשובה ביותר פה, כן, כי הוא רוצה להראות שאנחנו עם קוגניציה. אני מצביע על הגוף המאיר, על הגוף הזה, הוא מכניס לי לעין לחץ, הלחץ הזה מתורגם, כפי שאנחנו נראה תכף, לנוזל עצבים שמופעל על המוח, ושממנו נוצרת הדמיה, כמו למשל, תיקחו, אתם מכירים את המשחקים האלה שלוקחים מחטים כאלה, אתה יכול לשים את כף היד, ויש לך כף יד, אתה יכול לשים את הפרצוף, זה פחות או יותר הרעיון. ככה אנחנו רואים, הוא חושב, מופעל לחץ של החלקיקים על הרקמות הדקות האלה, והן מתרגמות את הלחץ הזה באמצעות שחרור של נוזל, כן? מהחלקים האחוריים של העין לכיוון המוח, ושם מתורגם, כמו שאתם רואים את הדבר הזה, האימג' הזה, וניתן להצביע עליו. אני יכול גם לראות, הלחץ יופעל כלפיי, וגם להצביע על המכשיר ולדעת שזה הוא. הנה איור נוסף, שמראה את שחרור הלחץ פחות או יותר, כן? מהספר שלו, אתם רואים פה, פחות או יותר, מופעל הלחץ על הדבר הזה. הלחץ הוא כמובן של דימוי הפוך, ופה משתחרר לו נוזל שמופרש לכיוון המוח, וככה אנחנו רואים. עצבים. הוא האדם הראשון שמתחיל לדבר ברצינות על האפשרות שיש דבר כזה שנקרא עצבים. אנחנו לא יודעים מהו, אנחנו לא יודעים איך זה נראה, ואנחנו רואים את התפקיד החשוב של עצבים בכלל בגוף האדם. והרפלקס המכני והאיור של הרפלקס המכני הוא אחת הדוגמאות הטובות שמסבירות את זה. והוא אומר, לגוף יש איכויות של חומר, זאת אומרת התפשטות ותנועה, ואת שני הדברים האלה אפשר לאמוד בצורה מתמטית, לא צריך חומר בשביל זה. הגוף עובד לפי חוקי הפיזיקה, הנפש לעומת זאת, הוא אומר, נפרדת והיא איננה חומרית ונצחית. הנפש, וזה אחת מהתרומות וההשפעות הכי מרחיקות לכת של דקארט על ההבנה האנושית, הוא מפריד את הנפש מהגוף, עד כדי כך שאנטוניו דמזיו, שהוא מומחה למדעי מוח באוניברסיטת קליפורניה, UBC, לא, University of Southern California, דרום קליפורניה, USC, כתב ספר, הטעות של דקארט. זה הכותרת של הספר שלו. דקארט, הוא אומר, טעה לגמרי. כן, הנפש לא נפרדת מהגוף. דמזיו מביא כדוגמה סיפור מסוף המאה ה-19 על איזה מנהל עבודה בסלילת רכבות בארצות הברית, שהוא היה אדם חרוץ, איכותי, מוסרי, איש משפחה מצוין. ויום אחד הוא הכניס, הם היו עם דינמיט, הם מפוצצים את הדרך, הוא הכניס עימו, תחב את הדינמיט בתוך החור שבו הם צריכים לפוצץ, בתוך כדי זה מישהו קרא לו, והוא הסתכל ככה הצידה, ופתאום היה פיצוץ, והמוט הזה, שהוא היה מוט בקוטר של איזה 5-6 סנטימטר, נכנס לו מפה, ויצא מהצד השני של הראש, כן? הוא הלך קצת, נפל והתעלף, לקחו אותו לרופא, והוא במשך כמה חודשים, עם פגיעה קשה במוח, היה בביתו, עד שהוא החלים וחזר לעבוד, למרבה הנס. אבל אותו אדם דמזיו אומר לנו, אפרופו טעותו של דקארט, הפך להיות גס רוח, לא מנומס.
עצלן, ואיש שהוא לחלוטין, אי אפשר להגדיר אותו כאדם מוסרי. הוא השתנה מבחינת האישיות והנפש שלו. ומה זה אומר? דקארט טעה. כן? אנחנו כנראה, הגוף והנפש מחוברים יחד, ואת כל מה שאנחנו קוראים לזה איכויות תרבותיות ושל אישיות קשורים בתפקודי מוח כאלה ואחרים, שבמקרה של אותו מנהל עבודה נפגעו בצורה אנושה, ויש לנו תוצאה אחרת. אבל נחזור לדקארט, זה רק היה כדי להמחיש את זה. הנפש נפרדת לגמרי מהגוף, אפרופו זה מתאים לכל הרעיונות שלו שאין חומר, יש לנו רק גיאומטריה, וזה מה שמעניין. ואז עולה הבעיה הקשה, בשני דברים. אחד, ראינו בראייה, אנחנו רואים עכשיו, בשאלה של רפלקסים, של כל הפעולות הלא וולונטרי, לא רצוניות שלנו. והדבר השני, תכף נגיע לזה, בשאלת הרגשות. אז מה הם התנועות האלה שאנחנו עושים בצורה לא רצונית? ואחרי זה, מה הם בכלל הרגשות? מה הקשר? הרי נגיד ששני הדברים האלה, ראייה, רפלקסים, מחברים בין הנפש לבין הגוף. רגשות לבטח מחברים את הנפש לגוף. בואו נראה את התשובה שלו לגבי החלק הראשון על הרפלקס, בחיבור על האדם מ-1633. הוא אומר, כל תנועות השרירים כמו כל החושים תלויות בעצבים, שהם כמו חוטונים או צינורות קטנים היוצאים כולם מן המוח. ומכילים כמוהו כמות מסוימת של אוויר, או רוח עדינה מאוד המכונים יסודות החיות. הרעיונות של יסודות החיות שהיו לאריסטו לגבי אדם, הוא מתרגם אותם לאותו נוזל שקיים במערכת העצבים. אם אתם זוכרים את השיעור שהיה לנו על ויזואליזציה של הטבע, דיברנו שם על הציורים הראשונים של המוח והחוטונים שיורדים מהמוח. ודקארט מכיר היטב את הציורים האלה, הוא מנסה לחשוב על מה עובר בחוטונים האלה. מהו הדבר הזה? הוא קורא לו יסודות החיות, ובמה הוא אחראי לכל התפקודים הלא רצוניים של גוף האדם. כן? שאנחנו בכלל לא שולטים בהם, ממצמוץ, רפלקס, ועד לפעולתם הנצחית, עד למותנו כמובן, של האיברים הפנימיים, הלב והאחרים. מה שגורם לכל הדברים האלה, זה אותו חומר שהוא חלק מהגוף למעשה, שנקרא עצבים, מערכת עצבים, ורק מאוחר יותר יתחילו לדבר על תאי עצב וכדומה. אבל גם לאדם יש רגשות, נכון? מה נוכל להגיד על רגשות? האם אפשר לדבר בצורה מכניסטית על רגשות? אני אגיד שרגש זה אני בכיתי, אני שמחתי, אני מאושר, יש לי רגע של התגלות, הם כולם ביטוי של הנפש שלי. כן? דקארט יגיד, לחיות ולאדם ישנם רפלקסים מכניים המרחיקים אותם מסכנה, כמו שראינו במקרה הקודם. אך לבעלי החיים אין תודעה. רק לאדם יש. הם אוכלים בעלי החיים ללא חשק, הם צועקים ללא כאב, הם צומחים מבלי לדעת. אין פעולתם נבונה אלא משום שהאל התקין בהם מנגנון מכני המרחיק אותם מדבר סכנה. חיות פועלות על פי אינסטינקטים טבעיים אבל ללא תבונה. הם יכולים לפחד אבל אין להם מושג מה זה פחד. הם יכולים לאהוב אבל אין להם מושג מה זו אהבה. רק האדם הצליח לעשות לאותן רגשות קונספטואליזציה לערכים שאנחנו מבינים אותם היום בצורה שונה. הוא אומר לאדם יש תודעה ויש נפש. היא מתגלית בהוכחת קיום האל ובמחלות נפש. שני תחומים שהם חשובים שמראים את העליונות של האדם. למה קיום האל? מהי הוכחת קיום האל? של דקארט, אתם מכירים? האדם, הוא אומר, מכיר בחוסר שלמותו ומתוך כך מניח את קיומו של דבר שלם וזהו האל. הוא אומר, אני אוכיח לכם שהאל קיים. איך? תינוק נולד, נכון? מה התינוק עושה? כשהוא נולד? הוא מתחיל לבכות. למה הוא בוכה? חסר לו משהו. כן? הוא רוצה לינוק משדה של אמו. הוא יונק, הוא נרגע קצת ושוב חסר לו משהו, והוא גדל, וחסר לו עוד משהו, וחסר לו עוד משהו, והוא מגיע עד ליום מותו האחרון עם ידיעה קשה שחסר לו משהו. שהוא אדם לא שלם, הוא יצור לא שלם ולא מושלם. ודקארט אומר, יצור שחי עם ידיעה כל כך עמוקה של חוסר שלמות, חייב מבחינה לוגית לדעת שישנו דבר מה מסוים שהוא עצמו שלם. ולכן אלוהים קיים, הוא גם מנסה
להסביר, וזה אנחנו לא בשקופית הזו, הוא מנסה להסביר אגב עד כדי כך את מיקומו של האלוהים במוח. כן, האמונה באלוהים, איפה היא תשב במוח? נכון? דקארט הולך עד כדי כך. אתם יודעים מה הוא אומר? הוא אומר, זה לא יכול להיות באונות ימנית שמאלית, כי האל הוא אחד. זה רק בגזע המוח. שם ממוקמת האמונה באלוהים. מחלות נפש. מה זה מחלות נפש, הוא אומר? מה זה מחלת נפש בעיניכם? תופעה כימית. תופעה כימית, אתה תגידי היום, כן? יפה. נכון. תופעה כימית, תכף נגיע למה שהוא אומר על זה. עד לרגע הזה, בהיסטוריה חשבו שמחלות נפש הן מחלות שקשורות או בשינוי של הלכות המסוימות שהיו בגוף האדם, והטיפול בהם היה גם כן סוג של טיפול מטריאליסטי. או שחשבו, קצת יותר מאוחר, למשל איזה רופא שקראו לו שטל, שאמר שההבדל בין חיות לבין בני אדם זה שחיות הן לא חולות נפש. בני אדם הם חולי נפש, זה ההבדל הכי גדול. ומדוע החיות אינן חולות נפש והן יותר בריאות? הוא אומר, מכיוון שחיה היא למעשה יצור שיש לו גוף מאוד חזק, שכלואה בו נפש מאוד חלשה. ולכן החיות אינן משוגעות. לעומת זאת, הוא אומר, האדם זה היצור ההפוך. זהו גוף מאוד חלש, שכלואה בו נפש מאוד חזקה. והמקומות שאנחנו מזהים מחלות נפש, זה אנשים שהנפש שלהם חזקה מדי לגוף שלהם, והיא מבקשת פשוט להשתחרר ולצאת מהגוף. וכשהתהליך של ההשתחררות מהגוף למעשה מבטא את מה שאנחנו קוראים לו מחלת נפש. אז במקרה של שטל, מה תהיה התרופה לאותה מחלה? לתת להם להוציא את זה מהמערכת. איך? לתת להם להוציא את זה מהמערכת. איך מוציאים את זה מהמערכת, גל? לתת להם להשתגע. לא. לא, נו, אתם צריכים להבין במכניזמים האלה. להוציא להם את המוח לא. להוציא להם את הנפש. ספורט. ספורט. פעילות גופנית. זו הייתה ההוראה הראשונה שלו. משוגעים, תכניסו אותם מיד לפעילות גופנית. עד כדי כך הסיפור היה נכון שלמשל בכל בתי המשוגעים שהיו באירופה בסוף המאה ה-19, הטיפול העיקרי למשוגעים היה עבודה. וכשאתם יודעים שבאושוויץ היה שלט שנקרא עבודה משחררת, אלה למעשה סיסמאות שנלקחו מבתי חולים למשוגעים. חשבו שהעבודה משחררת את המשוגעים ממחלות הנפש שלהם. אבל לדקארט היה טיפול אחר. הוא חשב את הדבר הבא. כן, והוא מאוד קרוב לאריסטו אגב בהסבר הזה. הוא אומר, מחלות הנפש והיפעלויותה של הנפש הם תוצאה של תפקודים מכניים של הגוף. האדם הוא היחידי שיכול להטיל את כוח התבונה על רגשות ומחלות נפש ולהביא להיעלמותן. לא פעילות גופנית, מר שטל, הוא אומר, האדם הוא יצור תבוני, ואם הוא ינסה באמצעות המאמר של המתודה שלי לחשוב לרגע על השיגעון שלו, הוא ירפא את עצמו. ככה נולדה הפסיכולוגיה, ככה נולדה הפסיכיאטריה. אנחנו יכולים להטיל את כוח התבונה שלנו כדי להבין את הסיבות של השיגעון, כי גם לשיגעון יש איזשהו רציונל. ואם נצליח להבין אותו, נרפא את אותה מחלה. חבל שאת יוצאת עכשיו, כי הדרמה מתחילה. הוא הלך כל כך רחוק שהוא ניסה להסביר כיצד פועלת האהבה. כל כך רחוק. בנות, יש לי אכזבה קשה בשבילכן, כי אתן יותר רומנטיות, כן? לא שהבנים לא. אבל זהו אחד מההסברים הכי פחות רומנטיים שתוכלי להעלות על הדעת, והכי יותר מכניסטיים. אמרתי, הוא עושה מכניקה למחשבות, הוא עושה מכניקה למבנה היקום, הוא עושה מכניקה לאופטיקה, הוא עושה מכניקה לרפלקסים שלנו, הוא עושה מכניקה לאמונה שלנו באלוהים, הוא עושה מכניקה למחלות הנפש. הוא גם עושה מכניקה לאהבה. ציטוט, מה זו אהבה? כיצד פועלת האהבה? זה כמובן מ-1649 רגשות הנפש. הוא כותב, כאשר השכל משווה לפניו מושא אהבה כלשהו, הרושם שהמחשבה הזאת עושה במוח דוחף
את יסודות החיות באמצעות העצבים לעבר השרירים שסביב המעיים והקיבה, באופן הנדרש להעברה מהירה של מיצי העיכול המותמרים לדם חדש, בדרך אל הלב, בלא להתעכב בכבד. מי שדם זה נדחף ביתר כוח מכפי שנדחף דם הנמצא בשאר חלקי הגוף, הוא נכנס אל הלב בכמות רבה יותר ומלהיט בו חום רב יותר, משום שהוא סמיך יותר מן הדם שכבר דולל פעמים אחדות בעוברו אל הלב ומן הלב. מה שגורם לדם הזה לשלח יסודות חיות לעבר המוח, יסודות שחלקיהם גדולים יותר ובעלי נראות גבוהה יותר מן הרגיל, והיסודות האלה מתוך שהם מחזקים את רושם המחשבה הראשונה על מושא האהוב, עשתה במוח מאלצים את הנפש להתעכב על המחשבה הזו, וזה טבעו של רגש האהבה. במילים אחרות, אתם רואים מישהו, אתם נקרא לזה אהבה ממבט ראשון, לא הכרתם את האדם, הדמות הזו, האסתטיקה שלה, איכשהו מכה בכם, כנראה מתוך איזשהו זיכרון שאתם מכירים. והמכה הזו גורמת לשחרור של יסודות חיות שגורמים לדם, כן, לנוע בצורה מהירה לכיוון הלב, לא לעבור דרך הכבד, כן, לתת לכם תחושה שאין אוויר, וזה קורה בלב באמת. הוא שואל, למה האהבה קורית בלב? ואז אתם אומרים לעצמכם, אני מאוהב, או מאוהבת, כן? אבל כל זה תגובות של שרשרת תגובות מכניסטיות, שקשורות אחד במושא של מחשבה שהיה בהתחלה, שמעורר טריגר, ממש כמו הרפלקס, אגב, לשחרור יסודות חיות, שמעורר בכם סוג של רפלקס, שמעורר בכם גם לחשוב אחרי זה ולטחון את המחשבה הזו, כמו שהוא אומר, כן? אתם מאלצים את הנפש להתעכב על המחשבה, לטחון את זה שוב ושוב, שאתם מאוהבים. כמה רומנטי. בבקשה. מאיפה המציא את הדברים האלה? כי בהתחלה זה נשמע כל כך מגוחך. אוקיי. בהתחלה... אתה רומנטי כנראה. הוא אמר בהתחלה, אמרת שהוא כותב, שכל הדברים צריך להוכיח ויש שיטות אלימינציה, כאילו יש לו ראש מאוד מדעי, ומצד שני הוא מוציא משהו שכאילו כביכול היה צריך לו להסבר כלשהו מאיפה הוא מוציא את הדברים האלה. זה היגיון מסוים הרי. טוב, זו שאלה שהיא... השאלה שלך היא שאלה מיותרת לגמרי, כן? אם אתה שואל את השאלה הזו, אני נכשלתי בכל מהלך השיעור הזה. הוא יוצא מנקודת הנחה מאוד פשוטה, שהכל פועל בצורה מכניסטית. יש סיבה ותוצאה ותהליך שמוביל לתוצאה המוחלטת. והוא מנסה לפרק את התהליך לסיבות. והנה, תראה, הוא עושה את זה בצורה נפלאה. הוא פירק את זה לסיבות. הוא אומר, אנחנו רואים משהו קורה בגוף, אנחנו שוב רואים, אנחנו מתרגמים את זה לעוד משהו בגוף, אנחנו שוב רואים, אנחנו נתקיים עם זה להרבה זמן, אהבה נצחית. אבל אין פה שום דבר שהוא באמת רואה, הוא יכול היה להמציא כל סיפור אחר. אין פה שום דבר שהוא יכול היה לראות שקורה בגוף. מה זאת אומרת? סביב המעיים והקיבה. מה זאת אומרת? בעיניך, אתה אומר שהיום, בעיניך היום זה לא מדעי, נכון? הרעיון שלו הוא כזה. תראה, הסברתי, הרעיון שלו הוא כזה. אמרתי, זה סוג של תהליך של חשיבה שהוא מכניסטי, אבל הוא מנסה לחשוב על התגובות הפיזיולוגיות של אהבה. הרי יש תגובה פיזיולוגית לאהבה. לא יודע אם אתה חשת בזה פעם, אני מקווה שחשת. מקווה שתחוש עוד. כן, אבל יש תגובות פיזיולוגיות. אין לך אוויר, הלב שלך פועם במהירות, אתה מתרגש. הוא אומר, זה מה שאני יודע. אני לא יודע משהו אחר על אהבה. זה הדבר, אפרופו התהליך הזה של הסרת הספקנות שלו, הוא אומר, בוא נתחיל עם זה. זה מה שאנחנו יודעים, שהלב פועם במהירות. למה? למה שהלב יפעם במהירות? למה שלא יהיה משהו אחר? שהכבד, לא יודע מה, יתחיל לעבוד אחרת. למה שלא, לא יודע מה, אני אהיה רגוע יותר כשאתה רואה מישהו שאתה מאוהב בה? למה שלא תהיה הכי רגוע בעולם? במקום זה אתה הכי עצבני בעולם. אז הוא מנסה להסביר מדוע יש את התגובות הפיזיולוגיות שלו, האלה. וההסבר של זה הוא הסבר מכניסטי לגמרי, זה הסבר מופלא. זה פשוט הסבר מופלא. היום באופן מוזר, אפרופו ההערה שהערתי על דמזיו, היום באופן מוזר אנחנו מנסים להסביר בצורה של מדעי מוח, כמעט, בצורה נוירולוגית, כמעט את כל הרגשות האלה. מדברים על אהבה כפעילות של שטחים מסוימים, כן, במוח, של תאי מוח. מנסים עכשיו אפילו באירופה, גייסו מיליארד יורו להקמת פרויקט, הקונקטיביטי נקרא, כן? מה זה הפרויקט הזה? לנסות ולרשת את כל האינטראקציות בין כל הנוירונים בכל התחושות של האדם. ולתת לכם מפה של מה שדקארט אמר פה, אבל במקום הבטן והמעיים ידברו איתכם על נוירונים.
זה לבטח מתכתב עם המדע שאנחנו מכירים היום בהקשר הזה. יופי. אנחנו סיימנו עם השאלה המכניסטית. יש שאלות?